מקומי, אז אני גם מברך מתל חי ועד לעכו. אז אנחנו בעכו. למען האמת יש לי מה להגיד לגבי תל חי, אבל בגלל שההרצאה שלי משהו אחר, אני אולי אפנה תשומת לבכם למאמר שלי שהתפרסם ב-2016 באיזאל אפרס, בנושא של המאבק הבדו-צרפתי והשלכותיו על היישוב היהודי בגליל העליון. יש לי תזה אחרת לגמרי, אני לא בא לנפץ, חלילה וחס, אבל מה לעשות, זה המחקר, ולהסתכל מנקודת ראות אחרת. אני הסתכלתי בכלל מנקודת הראות האחרת, אני אגיד משפט וחצי ואני אעבור להרצאתי. מה שהתרחש בתל חי הוא פועל יוצא לתהליכים שהתרחשו בתקופה הזאת בשלהי התקופה העות'מאנית, חילופי שחקנים, אימפריה העות'מאנית מצד אחד, שמפנת מקומה למנדט הבריטי, למנדט הצרפתי, וכמובן יש פה שחקן שהוא ותיק, אבל הוא לא מוותר כל כך על ההגמוניה שלו, וזה הנושא הבדואי. ובעבר, בעידן העות'מאני, הבדואים היו מאוד דומיננטיים, והאוכלוסייה שישבה בעיקר באזור של הגליל העליון הייתה בחלקה גם נוצרית. והגעתם של הצרפתים לאזור, אז הם נתנו מדיניות העדפה לגבי הצד הנוצרי, ולכן בכלל המאבק היה על ההגמוניה בין המדיניות הצרפתית נגד הבדואים, ושנתנו העדפה לנוצרים על חשבון הבדואים, אז ראו בזה פגיעה, ולכן בכלל כל ההתנהלות הזאת התנהלות כמאבק בין הבדואים לבין הצרפתים, במיוחד הם שבט ערב אל-פאדל. אז יש את ההרחבה, ואחר כך נכנסו קאמל חוסיין וכל הסיפור של הגליל העליון. אני לא רוצה להיכנס, פשוט זה הרצאה בפני עצמה. ואני חוזר להרצאה שלנו. אני מנסה אולי לתת את הקונטקסט הרחב יותר בכל מה שהתחיל עוד משלהי התקופה העות'מאנית ונמשך עד עצם היום הזה. בעצם, אפשר להגיד במילים אחרות, ניצני הסכסוך הישראלי ערבי שהתחיל אי שם בסוף המאה ה-19, אני באופן אישי, אני מאמין בתזה שאני אומר, זה מתחיל מ-1920 ואני אפרט בהמשך. אז בעצם הסכסוך הזה שנמשך מאז ועד היום, מלווה במתחים פוליטיים, מלחמות רבות, מבצעים, ולא כאן המקום לדבר. זאת אומרת, לב הסכסוך מתמקד בהקמת התנועה הציונית, ובהמשך בהקמת מדינת ישראל. בטריטוריה שנחשבת על ידי העם היהודי כארץ המולדת, ארץ האבות, הארץ המובטחת, אבל נחשבת גם בעיני התנועה הציונית, עיני התנועה הלאומית הערבית, כטריטוריה ששייכת לפלסטינים. זאת אומרת, בין ארץ ישראל מצד אחד ובין פלסטין מצד שני. ולגבי הצד הערבי, ולא משנה אם זה מדובר במוסלמים או בנוצרים, בעצם אם מדברים על לאומיות, יש לנו גם בהקשר הפן-אסלאמי, שבעצם ארץ ישראל נחשבת לאדמה מוסלמית, וקף, הקדש אסלאמי. ובעצם גם אנחנו מקבלים את הקדושה של הארץ, שגם מנהגי הארץ יצרו את הבינלאומיות האסלאמית של ארץ ישראל, ובהחלט כמו שאתה אמרת זה היה בעקבות מאורעות 1909, ולאחר מכן שחאג' ג'מיל חוסייני בעצם ערך את הכינוס האסלאמי בירושלים לשים את ישראל, את פלסטין, את ירושלים במוקד. ודרך אגב, זו סוגיה שהיא בעייתית אפילו עד עצם היום הזה, כי קשה לפתור אותה. כי בעצם אנחנו מנהלים, כאילו, במובן הישראלי, מנהלים מסע ומתן עם הפלסטינאים. אבל מה לעשות? ופתאום מקומות הקודש הם לא בבעלות הפלסטינית, כי בעצם הפכו אותה מאז כבעלות אסלאמית. ולכן רואים הרבה מאוד גורמים אסלאמיים, בינלאומיים, מדינות, ארגונים, הם בוחשים בקדירה הזאת שנקראת אל-קודס, ירושלים. מסגד אל-אקסא. אז בעצם הסכסוך הזה שהתחיל כסכסוך פוליטי
הרקע של שאיפות טריטוריאליות בעקבות קריסת האימפריה העות'מאנית, בעצם הוא השתנה מעימות, מה שנקרא יהודי-ערבי, לסכסוך ישראלי-ערבי, שאפשר להגיד גם ישראלי-אסלאמי, למרות שיש לנו שני הסכמי שלום בין שתי מדינות, מצרים מצד אחד וירדן מצד שני, אבל עדיין יש מדינות שהן רואות בסכסוך הזה כחלק, אני יכול להגיד לכם, מהגיבוש הפנימי שלהן. הנה, לא מזמן שפרץ האביב הערבי והתחילה מלחמת האזרחים בסוריה. ואז אחת הטענות שהייתה על המשטר הסורי, אבל למה אתם עושים רפורמות? מה הוא אמר? בשאר אל-אסד. גם אביב לפני כן, מה הוא אמר? אנחנו בעימות. אנחנו במלחמה. זאת אומרת, הסחת הדעת. לכן הסכסוך הוא, כאילו, משמרים אותו, כי יש לו מטרות גם פנימיות. אפילו סדאם חוסיין שנכנס לעיראק, הוא תראה את זאת, שהוא פשוט הוא יצא מכווית, עשה את הלינקש הזה, שישראל תצא מהשטחים הפלסטינים. והבעיה שהפלסטינים קנו את הדברים הללו. אתם יודעים שיש פה שתי קבוצות שאנחנו מדברים כאן, מדבר על שתי קבוצות מרכזיות, כי עוד מעט אני אפרט גם, אני ארכי. בעצם יש לנו מצד אחד, לפי התורה, ארץ כנען, ארץ ישראל המובטחת, אפילו בספר של הרצל, הרבה מאוד התייחסויות לנושא של במדינת היהודים, לגבי מה שנקרא המושג המקראי, הארץ המובטחת. כל הנושא של הארכיאולוגיה, ואני לא אכנס לכאן, הם מראים בעצם שהייתה התיישבות פה יהודית, ולא ניכנס עכשיו לזה, אם זה עוד מהמאה ה-13 לפני הספירה, לפי הרשמים ההיסטוריים, לפי הארכיאולוגיה, הנושא של משה, הנושא של יהושע, בני ישראל, ההשתלטות, כל הדברים הללו. אבל מצד שני, יש את האוכלוסייה הערבית, כמו שבעצם מדברים במושגים של הארץ, ועל הזיקה של האדם למקום, גם בנושא הפלסטיני, מדברים על הזיקה של האדם במקום. וזה בעיה. זה בעיה. איך אתה תפתור את זה? לכן זה אחד הדברים, אם זה היה סכסוך, בהרבה מקרים, למשל, אם אני אקח את מצרים, שהסכסוך היה על טריטוריה, זה קל מאוד. מטר פה, מטר שם, וזה נגמר. דרך אגב, זה קל מאוד גם לפתור את הסוגיה עם הצד הסורי, במידה ותהיה מדינת סוריה בעתיד. זאת אומרת, על טריטוריה, אבל הבעיה שאנחנו מדברים פה במושגים אידיאולוגיים. על מה אתה תעשה? על מה תתפשר? על מה תתפשר? זו בעיה. יש לנו גם בצד היהודי, את גוש אמונים. ולכן, לאחר 67 שדיברו, זאת אומרת, יש כאלה שאמרו שטח כבוש, ויש כאלה שאמרו שחרור. אבל לא כאן המקום להתכנס לזה. אז הצד המוסלמי מחזק את הטענות שלו, איך את אמרת על אתרים? מקודם, המרצה הקודמת, אז גם פה על אתרים. על כיפת הסלע, מסגד אל-אקסה, מערת המכפלה, וכמובן שאומרים בעצם, כל אחד מסתכל מנקודת הראות שלו הוא. אני רוצה לציין פה כמה נקודות, ואני רוצה להסביר שצריכים להתייחס שבאים להתייחס להתפתחות של מערכות היחסים, ואני משתמש במושג של מערכות יחסים. אפשר לדבר על היחסים בין ערבים יהודים. אנחנו לא נדבר על היישוב הישן, כי היישוב הישן היה חלק מאותו מרחב, וכל הנוף וכל, לא ניכנס לזה. אנחנו ניכנס בעצם, כאילו, בנושא של העליות, בנושא של התנועה הציונית. אז אפשר להתייחס לתקופה הראשונה, זה מעט מלחמת העולם הראשונה. גם פה אפשר לדבר על שתי תקופות. תקופת העלייה הראשונה ותקופת העלייה השנייה.
בתקופת העלייה הראשונה, המושבות היהודיות היו מקור תעסוקה לחברה הערבית הסובבת. אם זה בנושא של שמירה, ואם זה בנושא של חקלאות, מסחר היו ביניהם. אני חקרתי את התקופה הזאת, אמנם אני חקרתי אותה מהיבט הבדואי שלה. אני אמרתי, המפגש הגדול בין אוכלוסייה יהודית וערבית היה דווקא בין הבדואים ליהודים. ואני אסביר. היהודים שבאו להתיישב בארץ, הם לא באו לערי הקודש. באו להתיישב באזור הכפרי. יש מקומות דפוסים על ידי הכפרים הערביים. ולכן איפה הם באו והתיישבו? באזורים שלא היה בהם עיבוד חקלאי. היו אזורי ביצות, אזורי יער, הרים. והמקומות האלה היו מקומות מראה לשבטי הבדואים. זאת אומרת, זה מקומות שהיו בהם הבדואים. ולכן מפגש בקנה מידה רחב התרחש דווקא בין בדואים לבין יהודים. היו פה שתי מערכות יחסים. מצד אחד, היו יחסים טובים ושיתוף פעולה, ואני רק אזכיר, רק לדוגמה, אני לא, אפילו לא אפרט, למשל, המשלחת של לבונטין פיינברג, שבאה לחפש איפה שהתיישבו היהודים בארץ ישראל, והגיעה לאזור של סיני, והגיעה לאזור של הנגב, והבדואים אמרו להם של הנגב, אמרו להם, אהלן וסהלן, בואו תתיישבו אצלנו, אנשי בילו. ולכן קם לרוחק משם ראשון לציון. מי שלא עשה מחקר, לפחות החוקרים שבדקו, אפשר ללכת לארכיון של רחובות ולראות, סליחה, לראשון לציון, וגם לרחובות דרך אגב, שבעצם אומרים, תבוא, אהלן וסהלן, אנחנו נמכור לכם תוצרת חקלאית, אנחנו נשתף פעולה, בואו. היה גם בתקופה הזאת התחיל להתגבש, כולנו מכירים את המרד הערבי, המרד הערבי של מלחמת העולם הראשונה, של החיג'אז, מרד החיג'אז, של תומאס אדוארד לורנס. אבל היה שיתוף פעולה קודם ב-1903-1904 בין הבדואים של שבט אבו רביעה לבין התנועה הציונית, בן הרצל. אני אומר לכם, מי שעבר על המסמכים בארכיון הציוני ובארכיון המדינה, שהייתה התכתבות של שיתוף פעולה בין הבדואים לבין התנועה הציונית. ודיברו אפילו על חלוקה גיאוגרפית. היהודים יקבלו את ארץ ישראל והבדואים יקבלו את עבר הירדן. אמרו להם, אנחנו נספק את הלוחמים, אתם תספקו את הכסף. אבל מה, פתאומו, בעצם עם אותו הפתאומי של הרצל ב-1904, בעצם, אז אין לזה המשכיות. אבל ללא ספק, דובר על תוכנית מפורטת. אתם יודעים ששתי הקבוצות האלה, גם היהודים וגם הבדואים, זו תקופה שהשלטון העות'מאני גם התחיל להתערב בענייני הבדואים, ואז התחיל במדינות של ריסון. ואז היהודים גם, אתה יודע, שלא קיבלו את הזיכיון על ארץ ישראל, ואז פתאום, אתה יודע, כל ההתיישבות בעצם נאסרה, ולכן שתי הקבוצות הללו פשוט היו בקואליציה אחת, שבעצם, ולכן היו מוכנים לשתף פעולה. אז פשוט להראות לכם, והיו גם עוד שיתופי פעולה נוספים, מי שמכיר יקרא את סיפורי השומר, והרבה מאוד שיתופי פעולה. פתח תקווה, אזור של הגליל, הרבה מאוד דוגמאות של שיתופי פעולה היו, אבל גם במקביל היו גם סכסוכים.
יש לנו מי מריבה, מוכרת לנו מי המריבה בראש פינה, גאוני, עם שבט זנגריה וערב אלהב. היו גם מקומות אחרים שהבדואים היו את העדרים שלהם על השדות. אני עשיתי באחד המחקרים שלי לבדוק את הסכסוך הזה מהיבט של השוני התרבותי. מצד אחד, אותם עולים שבאו מאירופה, באו מתפיסה אירופאית, הנושא של הקניין והבעלות, ששונה לגמרי מתרבות המזרח. יש בתרבות הערבית, הבדואית, יש מה שקרה, כל מן אללה, כל מן אלוהים. אז כל נושא של הסביה, כל נושא של, של אדמות הבור, אז מותר לעלות עדרים על אדמות בור. אבל זה לא ככה נתפס בצד היהודי. באמת, אני הבעלים, האם אני אתיר לך או לא, זה כבר משהו אחר. והסביב זה היו ויכוחים. דרך אגב, אפילו בתוך היישוב היהודי, אפילו היה ויכוח, איך אנחנו צריכים להתנהג? האם צריכים להתנהג כמנהג הארץ? או אנחנו צריכים, כי אם אנחנו צריכים להתאמה בתוך המרחב הזה, אנחנו צריכים להתנהג כמנהג הארץ. אז השוני התרבותי, הנושא של מים. אז ככה נתפיסה המאבק על המים בראש פינה. זאת אומרת, זה לא נתפס כי בעצם אני עכשיו הכנתי תעלות של מים ואני עכשיו צריך להשקות את העדרים שלי. לא. מים צריך להיות נחלת כולם. ולכן היו ויכוחים, היו סכסוכים. ולכן השלב הזה, הוא לקח מספר שנים עד שהתחילו להכיר אחד את השני. ולכן כתוצאה מההכרה הדדית של שני הצדדים, אני יכול להגיד לכם, התפתחו יחסים אחרים לגמרי. ושם נסללו בעצם, אפשר להגיד, נבנו ציוני הדרך המרכזיים של יחסים טובים, של שיתופי פעולה. כתוצאה משיתוף הפעולה שנוצר בין ראש פינה לבין ערב אלהב, חוסיין אבו יוסף, קם, בעצם היו קבוצות, אחר כך נכנס יגאל אלון, והכנסו גם אחרים, ובכלל, קם הפלהב, הבדואים בתוך הפלמ"ח, והיו להם חלק בהקמתה של מדינת ישראל. יגאל אלון הם שבט מזריב. ושיתוף הפעולה שבעצם הצמיח את עמוס ירקוני, עבד אל מג'יד חדר. נאורה, בדיוק, נהלל, נאורה, זה בדיוק על זה אני מדבר. אז שיתוף הפעולה הזה שנוצר. יש עם משפחות אחרות שאני מנוע גם מלדבר ברבים. מטעמי צנזורה. יש המון. המון שיתופי פעולה. אז בעצם נוצר כאן תהליך, ואני רוצה להגיד עוד משהו. שבדרך כלל שמנסים גם הרבה מאוד חוקרים, היסטוריונים, מנסים להגיד שהסכסוך התחיל עם העלייה הראשונה. זאת אומרת, מנסים לקשר ומנסים לב, עכשיו הרבה מאוד ספרים, הוא אומר, המחצית השנייה של המאה ה-19. אז אני רוצה להביא אתכם לנקודה. ב-3 בינואר 1919 נחתם הסכם פייסל ויצמן. פייסל ויצמן, פייסל הוא הבן של השריף חוסיין. הוא נחתם בשם המדינה ההאשמית בחיג'אז. לימים גם יהפכו בית המלוכה הירדני, דרך אגב. בית המלוכה הירדני. אז הם חתמו, וויצמן בעצם, ודיברו על שיתוף פעולה בין מדינה ערבית, ואנחנו מדברים על שלהי התקופה העות'מאנית, ממש עכשיו, ומדברים על אחר קריסה, איך יתאמו ביניהם שיתוף פעולה בהסכמי השלום בוורסאי. צרפת. זה בעצם לאחר מלחמת העולם הראשונה.
אז בעצם נשאלת פה השאלה, אם ב-1919 מדברים על שיתוף פעולה, אז על איזה סכסוך מדברים פה? איך זה התחיל? יכול להיות שבגלל העלייה השנייה, ואז היה כתוצאה בעצם מאותם שיתופי פעולה, פתאום דיברו על כיבוש העבודה, דיברו על כיבוש השמירה ועבודה עברית, יכול להיות שהתחילו פה ניצנים, אבל עדיין אי אפשר לדבר במושגים של מאבק לאומי. זאת אומרת, המאבק הלאומי הוא מתחיל מ-1920 ואילך. אפילו יותר מזאת, פייסל שאני מזכיר אותו כרגע, הוא קים ממשלה ערבית בסוריה שנמשכה 1918-1920. ותושבי ארץ ישראל הפלסטינאים כינו את עצמם תושבי סוריה אל-ג'נוביה. זאת אומרת, תושבי סוריה הדרומית, כחלק מאותה ממלכה, ממשלה ערבית. אז אני טוען שההתגבשות של הזהות הלאומית הפלסטינית היא מתחילה מ-1920 ואילך. בדרך אגב, תרמו לכך גם הבריטים. תרמו לכך שאפילו עוד בתקופת הממשל הצבאי שלהם פה בארץ, הם ניסו לפתח תנועות של ג'מעיית, אל-ג'מעיית אל-אסלאמיה אל-מסיחיה, זאת אומרת, בעצם שיתוף פעולה בין נוצרים לבין מוסלמים, כחלק מהתארגנויות לאומיות פלסטיניות, כי כנראה שהיה להם אינטרסים אחרים, ואנחנו יודעים את כולם, שבעצם הם לא רוצים, רוצים שהפלסטינים יתחילו לגבש זהות מקומית, כי יש להם את הסכם סייקס-פיקו עם הצרפתים, ולכן התחילו בעצם לגבי זהות מקומית, ולכן הם דחפו לכיוון הזהות הלאומית הפלסטינית. אני אגיד בכמה נקודות שהתחילה להתגבש הזהות הלאומית הפלסטינית. אם אנחנו מסתכלים על האוכלוסייה הפלסטינית, בעצם זו אוכלוסייה של מקומיים, אבל הרבה מאוד מהגרים, שבאו מכל מיני מקומות. יש לנו צפון אפריקאים, המוגרבים הערבים, המרוקאים הערבים, אז ויש גם את הסודנים, ויש את המצרים, ויש את החורנים, ויש את הסורים, ויש את הבדואים שהגיעו מכל מיני מקומות. אז כיצד צריך לגבש זהות? ולכן הזהות הפלסטינית התגבשה סביב הנושא של ההתנגדות לאחר. ולכן מה שיצר את הסוציאליזציה בתוך הזהות הלאומית הפלסטינית היא הרקע של שלילת הציונות, ההתנגדות למנדט הבריטי, וככה בעצם הם בנו את הזהות שלהם על התנגדות לאחר. הם מדגישים את השייכות של פלסטין, של ארץ ישראל הערבים. ההנהגה הפלסטינית, הרי האוכלוסייה כאן היא ברובה אנלפביתית, ולכן כיצד הצליחו להקנות את הזהות הזאת לאוכלוסייה? אז מה הם עשו? דרך הרגש, דרך הקיבה. לכן, דיברו במושגים של חשש כלכלי, דיברו על הסתה, דיברו על דרישות דתיות. היהודים משתלטים לכם על האדמות, אתם תקבעו מרעב. היהודים משתלטים לכם על המקומות הקודש, מוראות 1929. והתחילו גם, כתבו, אני אומר לכם, טונות של ספרים, של מאמרים, של מחקרים, שבאים להסביר מדוע שייכת פלסטין לערבים. דיברו על נימוקים היסטוריים, דמוגרפיים, דתיים, השתתפות הערבים במרד של המדבר נגד העות'מאנים, התכתבויות שהיו להם עם הבריטים. זאת אומרת, אז אמרו בעצם מגיע לנו, אבל מצד שני, הם גם דיברו מדוע אלה יהודים, אלה יהודים. אז דיברו בנימוקים של איחוד גיאוגרפי, המזרח התיכון כולו ערבי, אז אין פה מקום לתרבות אחרת, לשפה אחרת. דיברו על הבעלות ערבית על אדמות, אדמות שייכות לערבים, הם הבעלים החוקיים שלה. פיקפיקו בנושא של היהודים כאומה. ולכן אם תשימו לב, עד היום יש הבחנה בין היהודים לבין הציונים.
לכן, הם לא תוקפים את היהודים, הם תוקפים את הציונים, את הציונות הלאומיות. זאת אומרת, היהודים אינם מהווים אומה, אלא דת אוניברסלית. מכיוון שיהודים הם אזרחי הארצות בהן הם מתגוררים, אין היהודים זכאים לארץ משלהם. היו כאלה שאמרו, אין להחזיר את הגלגל, גלגל ההיסטוריה לאחור. ייתכן שיהודים ישבו כאן בתקופות ההיסטוריות. אבל אז בכל אזור, בכל מקום, אפשר להחזיר את הגלגל לאחור ולהגיד, היו פעם? אבל זה בלתי אפשרי. אז לכן, בעצם, אלה הנקודות. התחילו להצמיח זהות. אתם יודעים שבצד הפלסטיני התחילו לגבש את הכל מחדש. אפילו נסתכל על הגיבורים שלהם. הגיבורים שלהם באו מבחוץ. למשל, יש להם את המיתוס של עז אל-דין קסאם. מה? עז אל-דין קסאם. עז אל-דין קסאם הוא סורי. הוא ברח מהצרפתים ובא והתחיל להיאבק כאן. ואז הוא הקים אגודה. נכון ששלטון בוכרה אז התחילו, אתה יודע, חבורות הלחמניות, עיסאבאת, שהתחילו, גנץ, מה שנקרא, כנופיות, שהתחילו בעיקר בשנות ה-30. ובעצם, מה שאני רוצה להגיד כאן, שאולי גם במידה מסוימת, ובגלל שהצביעו לי שאני צריך לסיים, אז אני רוצה לקחת אתכם לסוף. ובעצם אני רוצה להתייחס כאן למאפיינים של הסכסוך, שבו אני אקשר גם נקודות שאולי לא הספקתי להגיד אותם. אז אני אדבר על 4 נקודות. מאפיין אחד, הסכסוך הישראלי ערבי הוא, יש בו מספר שחקנים שמעורבים. הוא התפתח במובנים מרחביים. יותר ויותר גורמים הפכו להיות מעורבים בסכסוך. התחיל ממקומי, הפך לאזורי, הפך לגלובלי. התחיל כמאבק מקומי. מדינות האזור, מדינות המזרח התיכון, הצטרפו. המעצמות בשלב יותר מאוחר. נכון שהייתה בריטניה, ואתה יודע מה, בריטניה וצרפת, אם אנחנו מדבר על חבר הלאומים וכתב המנדט. אבל משנות ה-40 ואילך, שנכנסו הצרפתים, דרך אגב נכנסו הגרמנים, נכנסו האיטלקים, ולא נדבר על זה. זאת אומרת, ואז רואים את השחקנים פה. זהו סכסוך מתמשך, זו נקודה שנייה. ניצני הסכסוך החלו עוד מסוף המאה ה-16, כפי שאמרתי, מראשית המאה ה-20, מ-1920 ואילך. והוא נמשך עד עצם היום הזה. ההתפתחות המרחבית היא הגורם להתמשכות הסכסוך. כלומר, במשך הזמן הלכו והצטרפו גורמים חדשים, דבר שהפך את הסכסוך ליותר מורכב, ובעקבות כך גם למתמשך. נקודה שלישית, למרות העובדה שחלו שינויים במאפייניו, בצורתו, בממדיו של הסכסוך, הרי שהמבנה הבסיסי לא השתנה במשך הזמן. המאבק על הארץ הזאת. והנקודה הרביעית והאחרונה, הסכסוך הערבי הוא מה שנקרא בתיאוריות של יחבל, סכסוך מורכב. הוא מורכב משלושה ממדים, הבינלאומי, הבין-מדינתי והאזורי, הבין-קהילתי, יהודים וערבים, סכסוך ממושך. זהו, מה לעשות? אז אני אסיים כאן, ומי שרוצה שאלות, בהחלט. כן, אני פשוט לא נכנס... אתה רוצה את זה? תוכנית החלוקה של האום, אז הנה, בבקשה. כן, בעצם זו החלטה של 181. התקופה הבריטית. כן. קו תת בנובמבר, כן. מדוע המוסלמים מתעלמים מהעובדה שבקוראן כתוב במפורש שארץ ישראל מיועדת ליהודים? זה כתוב שחור על גבי לבן. מוחמד, אתה יכול להעלות חצי דקה? כי אם לא, אז נבטא. רבע שנייה. רבע שנייה. כתוב שם. דווקא נמדובר על העם הנבחר. זו נקודה ולא מזכרת ישראל. זוכר העם המובחר. העם המובחר, אני אומר לך חד משמעי במשפט אחד, העם המובחר, זאת אומרת כן, ודאות. דרך אגב, אני אוסיף עוד משפט אחד. השם הכי נפוץ בתוך הקוראן זה משה. מוסה. כן, בדיוק. אז אני אתן לך עוד משהו. כן, כן. את השקף הקודם של התקופה הבריטית.
תשמע, תשמע, אתה יכול לקרוא את המאמרים שלי, ממש הם, אתה יכול להיכנס. תשמע, יש לך את הספר שלי אפילו, ליחסי בדואים יהודים בארץ ישראל, גם כן באנגלית. אז... תודה רבה, וזה בהחלט פתח, תודה, ובהחלט פתח להמשך דיון ומחשבה וחקירה. רק התחלנו.